F you! כן, נראה לי שאנחנו מתחילים. or F you! F you! למה F מי? אידיוט! עם מה אמרנו מתחילים? סאק. במקרה ולא שמעתם עדיין, מייקרוסופט מתכננת לקנות את המשחק האהוב עליכם, מיינקראפט. בום. לא גוגל קנו את טוויץ', אמזון קנו את טוויץ'. עכשיו, מה הקשר לאמזון? אוקיי, שאלה מצוינת, אני לא יודע. כאילו אני רואה את עצמי, אנחנו רואים כל מיני סטרימים כזה, קנה את הסטרים הזה $5 באמזון. וואי, רגע, תחשוב רגע. אבל לא שולחים לישראל, אבל אל תשכח שלא שולחים לישראל. אמרו שאינקריפטד והכל, סבבה, אינקריפטד. רגע, מה קרה לפני בערך חודש? פחות מחודש, מה קרה בדיוק בהתחלת ספטמבר? אם אתם לא יודעים, אנשים פרצו לכל הסלבריטאיות הנחשקות יחסית. בערך שקיימות בהוליווד, ולקחו תמונות בעירום מהטלפון שלהם שהסתנכרנו אוטומטית עם המשתמש iCloud שלהם. אז אני מדבר בכללי כ-Newcomer, זאת אומרת למישהו שהתחיל, זה הסימס הראשון שלי, למרות שפעם, לא, זה לא הסימס הראשון, אם אני לא טועה, שיחקתי בסימס 2 בילדותי, באזור, לא זוכר איזה גיל, שיחקתי בסימס 2, אבל שם הייתי צ'יטר. בוא נגיד ככה. motherload, לכל מי שזוכר את הצ'יט של motherload. עכשיו תארו לעצמכם לשחק נגד גריז מוד עם הדבר הזה. או, תאר לך רגע. לשחק גריז מוד עם זה. זה יהיה פאקינג אדיר. תנסו שכל תוכן שאתם יוצרים שיהיה באיכות הכי טובה שיש. זאת אומרת, אם זה צילום המסך, שיהיה צילום המסך באיכות הכי טובה. אם זה מיקרופון, שיהיה מיקרופון עם איכות טובה, או לפחות תנסו לשנות אותו בסוני וגאס. אחרי הרבה בעיות ביוטיוב, שניסינו לעשות את הלייבסטרים שמה, אנחנו התחלנו את הלייבסטרים פה. לכל מי ששואל, אם אנחנו עוזבים ערוצים, פותחים ערוצים חדשים, סתם ככה, וכן הלאה, וכן הלאה, וכן הלאה. לא, אנחנו פתחנו ערוץ חדש, כי אני ואור ביחד, אנחנו מדברים הרבה בשיחות על כל מיני דברים חדשים, כל מיני משחקים חדשים שיוצאים, וכל מיני חרטה ברטה ואלף ואחד דברים, שחשבנו אולי, אם כבר אנחנו עושים את זה גם ככה, אז למה לא לדבר על זה פשוט בסטרימים, או פשוט ליצור תוכנית משנית, כמו שהיה בערך מסתלבטים, אבל זה ממש לא, כי שם היו אלף ואחד דברים, אבל זה יהיה סוג של פורטל דומה, אבל ממש לא דומה גם. נכון? הסברתי את זה די נורמלי. כן, אני משער שכן. אוקיי. יש לי שאלה. וכמו שאתם כולכם יודעים, מסתלבטים כאילו נסגר גם ככה, והוא לעולם לא הולך לחזור. כן. בדיוק. כן, כאילו, אין טעם להישאר עם מסתלבטים. בדיוק. אז עברנו לערוץ חדש, אני ואור, ומדי פעם אנחנו נביא גם אורחים והכל, אז... אורחים, נביא 1, 2. בדיוק. אז בעצם מה זה טאג? Talks about Gaming, כמו שאת... נראה שמבינו את זה מהשם של הערוץ. בדיוק. אז שלא תחשבו שאנחנו נפסיק לעשות סרטונים בערוצים שלנו ודברים כאלה, זה יותר משהו שהוא נישה קטנה בשבילי ובשבילו לעשות סרטונים בשביל הכיף, בשביל לדבר על דברים, להוציא דברים מהסיסטם. כן. אז... לדבר על כל החרא המפגר שקורה עכשיו בקהילה של הגיימרים. כן, מן הסתם. אז בואו נתחיל בעצם, אם כבר התחלנו לדבר על מה שקורה בגיימינג והכל, בואו נתחיל בדבר הראשון. מה אחד הדברים הראשונים שקוראים עכשיו הגדולים, שהרבה מפחדים ממנו. מפחדים ממנו זה דבר אחד, דבר שני, לא בטוחים. לא, בוא נתחיל לדבר על קודם כל הדבר הראשון. נו. אם אתם לא שמעתם, במקרה ולא שמעתם עדיין, מייקרוסופט מתכננת לקנות את המשחק האהוב עליכם, מיינקראפט. בום. טאצ'דאון. בדיוק. טאצ'דאון. אוקיי. עכשיו... אתה ספיצ'לס, אתה כזה ספיצ'לס. אני אומר להגיד, כאילו, זה ממש לא צפוי שזה יקרה להגיד את האמת, כי אחרי הכל,
מוג'אנג מכרו 54 אם אתם לא יודעים, מוג'אנג מכרו 54 עותקים של מיינקראפט עד עכשיו, אם אתם עושים חשבון, 54 מיליון כפול המחיר של מיינקראפט, זה מלא, זה בערך 20 יורו, אם אני לא טועה. למה שהם ימכרו זה מלא כסף, ולמה שהם ימכרו את עצמם למייקרוסופט? I have no idea, אבל אם כבר חושבים על כל העניין הזה שהם מוכרים את עצמם למייקרוסופט, אני כזה חושב, אוקיי, האם הגרפיקה תשתנה? זה אחד. שתיים, רגע, דימנתי את באטלפילד במיינקראפט, כאילו, אתה רואה קוביות כאלה נופלות מהשמיים. אור, אתה אמרת משהו שכבר קיים. באטלפילד 4 DLC למיינקראפט, קריפרים נופלים משהו. באטל בלוק. אל תחפש פרדר. העתק אחד לאחד, אז כאילו, זה אחד, אבל שתיים, זה כל העניין הזה, כאילו, הם כבר, כאילו, חיפפו בכל העניין הזה של אקסבוקס. עכשיו לתת להם מוצר אפילו יותר גדול יחסית? פאק. זהו, כאילו, מה הרעיון בזה? זה יהיה ממש מטומטם, ואני יודע שברגע שזה הולך לקרות, הוא הולך לתת מלא חרא אקסקלוסיבי לאקסבוקס 1 של מיינקראפט. כן. עזוב, זהו, אין יותר עדכונים למיינקראפט על המחשב. יש הרחבות, אור, יש הרחבות. כסף, אתה יודע למה? כי כסף. הרחבות. כסף וקומפיים. זהו, DLCs למיינקראפט, תדמיינו כמה מדהים זה יהיה. תדמיינו. אתם רוצים להוריד מוד? לא, אתם חייבים לשלם על סאבסקריפשן של $30 לחודש. עכשיו רגע, שלא יבינו לא נכון, זה לא מה שאומרים שיהיה קיים. זה מה שאנחנו חושבים שיכול לקרות, חס וחלילה. כאילו אנחנו אומרים חס וחלילה כי זה יכול לקרות, כי מייקרוסופט אחרי הכל זה חברה שמחפשת כסף נטו. אם זה עדיין לא מובן. בדיוק. הנה, זה עדיין לא הבנתם את זה, למרות שוואלה למייקרוסופט יש כמה כותרים שכאילו כן אני אהבתי. כגון? Gears of War. לא רע, אני לא כל כך אהבתי, ויש לי Judgment Day, אחי קניתי את הדיסק ולא נגעתי בו בכלל. Judgment Day היה פחות משהו, אבל אם היית משחק ב-Gears of War 3 ו-2, היית מבין על מה אני מדבר, שני משחקים מדהימים, אין לי מה להגיד עליהם בכלל, הילו פרנצ'ייז, הילו 3, הילו ריץ'. אין לי מה להגיד, משחקים מדהימים, הילו 4. ודסטיני זה לא שלהם, נכון? אני לא טועה. דסטיני, לא, דסטיני ממש לא. זה די מאותם היוצרים, אבל זה לא... דסטיני זה מהיוצרים של בנג'י. זה מבנג'י, אבל בנג'י זה היוצרים של הילו, אבל הם פרשו והם הלכו למקום אחר, הלכו לאקטיביז'ן, והם התחילו לייצר את דסטיני. כן. אוקיי, אז היוצרים של Call of Duty יוצרים את דסטיני. יש מצב הם הכניסו אליהם חלק מהיוצרים של Call of Duty, כי תשמע, לדסטיני היה הרבה אלמנטים של Call of Duty. כן, האמת שרואים... אני אפילו לא מחשיב את דסטיני ל-MMO, אבל בוא נחזור חזרה לנושא המקורי, את כל הקטע של מוג'אנג ומייקרוסופט. רגע, למה זה לא מזיז לי את זה? כאילו, אני חושב שזה קצת מטומטם, אני חושב שזה מטומטם מצד נוטש. עכשיו, העניין הוא שמה שנוטש אמר לגבי זה, אחרי שהוא, השמועה אומרת שאחרי שהוא ימכור את החברה הוא יפרוש, ושהוא אמר את זה בעצמו באימיילים. עכשיו, אתה ממש לא מתחשב בעובדים שלך אם אתה עושה דבר כזה, כי אני די בטוח, אני ב100% בטוח שג'ב, שזה היוצר השני, ממש לא היה מסכים לעסקה כזאת, כי כמו שאתם מכיר, אם יצא לכם להכיר את ג'ב, או התקופה של המיינקראפט אלפא, הוא ממש נגד, כאילו, המאני הורינג וכל השטויות האלה, לפחות הוא היה, אני לא יודע איך הוא עכשיו, אבל באותו זמן היה לו הרבה ביקורת על זה, ואם אתם לא יודעים, כי אתה מצחיק, נוטש יצא נגד מייקרוסופט בהרבה מאוד מקרים, הוא יצא נגד האקסבוקס 1, הוא יצא הרבה מאוד נגד ווינדוס 8. הוא שנא את ווינדוס 8 והוא רשם מלא דברים בטוויטר שנוגדים כל דבר שקשור לווינדוס 8, והוא רשם מצדו שאף אחד לא יקנה את זה, והוא רשם אפילו זה שהוא מוכר, שהוא רושם בטוויטר שלו שאנשים לא יקנו את ווינדוס 8, לפחות אולי הוא יכול להציל נשמות. זה מה שהוא רשם. רגע, אז בעצם כרגע נוטש סוג של מתנהג כמו איזה מאני הור זה אחד, שתיים כמישהו שהוא היפוקריט. כן. דו פרצופי. הוא קצת דו פרצופי. למרות שאנחנו לא מכירים אותו ככה, תקשיב, לא מכירים אותו ככה, כי הוא יצר משחק שהוא מתגאה בו. אי אפשר להגיד שלא, הבן אדם מתגאה במשחק שלו. מיינקראפט היה משחק מדהים מכל המבחינות. אין שום דבר רע להגיד על מיינקראפט. בדיוק. אין משהו, כאילו, אין איזושהי בעיה ביצירה של מיינקראפט עצמו, אנשים מתים עליו, אנשים, כאילו, לא יודע מה להגיד עוד. רגע, מה יש לי פה עם ה... שבעה קטנה במסך. בקיצור, שמעו, אני אישית מפחד לגבי המיינקראפט עצמו, למרות שאני לא הפן הכי גדול של מיינקראפט, אבל אני מפחד לגבי הקנייה של מייקרוסופט. ממש, כאילו. זה יכול להרוס, זה יכול להטיב להם.
לכו תדעו מה זה יכול לעשות, כאילו רק תתארו לעצמכם מה מייקרוסופט יכולה לעשות להם. כן, זה די מפחיד אותי להגיד האמת, ואני יודע שגם היה כמה פרויקטים שמוג'נג עדיין לא שחררו, אז כגון? אני שואל את עצמי מייק. 0x1c, אם אתה זוכר, היה איזה מין משחק כזה שנוטש התחיל לפתח לפני איזה שנה והוא לא הוציא עליו פרטים חוץ מאיזה סרטון קטן. אני לא יודע מה קורה עם זה, אבל אני יודע שעכשיו אם מייקרוסופט קונה אותם, אז אני יודע שהפרויקט הזה הולך למות, כי הם כבר לא אינדי יותר, ואין סיבה ש-EA תממן את הפרויקט הזה, אתה מבין מה אני מדבר? שאני אבין, אז הוא לא רק מוכר את מיינקראפט, הוא מוכר גם את מוג'נג עצמם, את כל החברה. הוא מוכר את כל החברה, הוא מוכר כל דבר ששייך לחברה הזאת, כולל העובדים. אם העובדים לא... תקשיב, אם למשל אחד העובדים לא נוח עם זה שמייקרוסופט קונה אותם, אז זהו, הוא מאבד את העבודה שלו. כן, זה די... it sucks, אבל... הוא מאבד את העבודה שלו. אולי יש מצב שהוא יקבל העלאה בשכר, אבל אם הוא לא אוהב את זה... כן, יודע, אם זה אבל עדיין אמרו, כאילו... רשום, אני לא יודע אם זה עדיין confirmed או לא, אבל לפי מה שהבנתי גם, ברגע שמייקרוסופט תקנה את מוג'נג והכל, נוטש עדיין ימשיך לעזור במעבר שלהם של מוג'נג והכל למייקרוסופט, אבל הוא לא יישאר לעבוד אצלם. זאת אומרת, הוא לא ימשיך לעבוד אצל מייקרוסופט, בכלל. וליורם שרשם שהוא לא חושב שנוטש יצא נגד ווינדוס 8 במייקרוסופט, אתה יכול להסתכל בטוויטר של נוטש, אני דווקא עוקב אחריו בטוויטר, והוא רשם מלא דברים נוראיים לגבי כל מה שהיה קשור לווינדוס 8 עד לפני ווינדוס 8.1. הוא רשם שזה מערכת הפעלה נוראית, הוא רשם שזה נוראי לאינדי דבלופרס. אחר כך הוא הלך שהאקסבוקס 1 יצא, הוא אמר שמייקרוסופט שינתה את התנאים שלהם לגבי אינדי דבלופרס, הוא היה הכי פרו אינדי דבלופר שהיה אפשר, פרו אינדי גיימס, ועכשיו פתאום הוא מוכר את עצמו, כאילו. דרך אגב, השעים, לא יודע מי זה, או כנראה אבל הוא פאוור, לא, יש לו איזשהו משהו קיצר השעים הזה עכשיו כמוך, רוצים לקנות עדיין לא כמוהו, אנחנו יודעים את זה, אנחנו רק מעבירים את החדשות שאנחנו שמענו על זה. קיצר, זה אחד. אתה רוצה לעבור לנושא השלי שלנו או שעדיין... כן, בוא נעבור לנושא השלי שלנו. נו, לעזאזל, מה יש לזה? אז ככה. עוד חדשות מה אתה עושה? נראה לי הוא מתפשט שם. סך הכל נוט שעושה את עסקת החיים שלו, למה שלא יסכים. אתם צודקים והכל, אבל עדיין, כאילו, בקטע של תחשבו על עצמכם כיוזרים, איך זה יכול להשליך את זה עליכם. זאת אומרת, אתם שילמתם את הכסף, עכשיו יכולים להרוס לכם את המשחק, חס וחלילה. אני רק אומר, זה טורבו, כן, הזכרתי, זה טורבו, כן. בואו נראה איזה עוד שעות יש לכם בתשובות ומחשבות וכן הלאה וכן הלאה. אתה צודק, אבל היום כולם עושים את כל מה שעושים היום, זה בשביל כסף ולא בשביל משהו אחר. די נכון, אבל לא כולם עושים זה גם קשור לנושא הבא שלנו. זה גם קשור לנושא הבא שלנו, מה שהוא אמר, אני חושב ש... אני יודע, אבל עדיין... שבוא נתחיל לדבר על הנושא הבא. כן, ועדיין אני אומר, לא כולם עושים את הכל בשביל כסף, כי יש כאלה שעושים כן משהו שהוא כתוצאה ממנו אפשר להרוויח כסף, אבל כתוצאה ממשהו שאתה אוהב. נגיד, יש מלא אנשים שלא עוזבים את העבודה שלהם, או לא עוזבים דברים כי הם אוהבים את העבודה שלהם. אז לא כולם. כן, מאוד תעשה, אוקיי. בוא נעבור לנושא הבא שלנו, שהוא גם מאוד קשור לכסף. מאוד קשור לכסף, מאוד קשור דווקא לזה ש... בוא תזיז את העכבר שלך מהפנים שלי. סורי. והנושא השני שלנו קשור לכסף וקשור בדיוק מה שאמרתי. שלא כל חברה מוכרת עצמה סתם בשביל הכסף, אלא גם דרך עקרונות. והנושא הזה זה שאמזון קנו את טוויץ', או קונים, אם אני לא טועה. אמזון עכשיו... כעיקרון היה הרבה שמות שגוגל... בדיוק, בוא נתחיל מההתחלה עם הדבר הזה. נו? אוקיי, היה הרבה שמות שגוגל רוצים לקנות את טוויץ'. עכשיו, מה זה אומר לכל האנשים שעושים לייבסטרים בטוויץ'? זה אומר בעצם, היי, בוא ניקח את הקהילה הממש נחמדה שהיה לנו עד עכשיו, בוא נדפוק אותה לחלוטין בכל צורה אפשרית. בוא נעשה שיהיה לכם קופירייט סטרייקס, בוא נעשה שלא תוכלו לשים מוזיקה, בוא נעשה שלא תוכלו לשחק איזה משחק שאתם רוצים, כי נינטנדו עם חבורה של זונות ולא נותנים לאף אחד לשחק מריו בלי שהוא יקבל קופירייט סטרייק. בוא נעשה את כל זה ונדפוק אתכם לגמרי. כן, אבל, עם כל הכבוד זה לא טוויץ' שחשבו את זה. בעיקרון, כאילו, הם לא רצו לעשות את כל זה, וגוגל כן, בסופו של דבר, מה הם עושים הרי? כשהם עשו, הנה, קחו לדוגמה את היום, אנחנו ניסינו לעשות כבר את הלייבסטרים הזה למשך כמעט שעה, ולפני כן עוד איזה שעות שאנחנו של ארגונים והכל,
ואנחנו עוד שעה כמעט, ולא הצלחנו לעשות סטרימינג. שתבינו באיזה קלות אפשר לעשות סטרימינג בטוויץ', וזה היה יכול להרס. טוויץ', אתה 2 דקות, ואתה כבר בלייב. 2 דקות. כן, עכשיו בוא נדבר על... למרות שאנחנו נסדר בקרוב שזה יהיה ביוטיוב והכל, כי ביוטיוב פשוט יותר נוח לנו, אבל סבבה. כעיקרון, עכשיו לנושא המרכזי, שזה בסוף משהו ישתבש שם. לא גוגל קנו את טוויץ', ואמזון קנו את טוויץ'. עכשיו, מה הקשר לאמזון? אוקיי, שאלה מצוינת, אני לא יודע. כאילו, אני רואה את עצמי, אנחנו רואים כל מיני סטרימים כזה, קנה את הסטרים הזה $5 באמזון. וואי, רגע, תחשוב רגע. אבל לא שולחים לישראל, אבל אל תשכח שלא שולחים לישראל. שיט, נדפקנו. מה זה שטויות האלה? לא, אבל אני הבנתי בסוף למה הם קנו אותם. אוקיי, אני לא. אמזון עכשיו מנסים להיכנס חזק בכל הקטע שקשור למולטימדיה. אם אתם שמת לב, לא מזמן הם שחררו את אמזון פייר. נכון. שזה טלפון משלהם, הם מנסים להיכנס חזק לשוק שהוא לא בהכרח שלהם. אוקיי, הם מנסים למלא הם מנסים פשוט להיכנס לטכנולוגיה. עכשיו, יוטיוב, יש חוקים באמריקה, ואחד החוקים האלה אומר שאסור שלחברה אחת יהיה יותר מדי מונופולים על דברים אחרים. עכשיו, אם אתם יודעים, לגוגל יש מונופול על כמה דברים. יש להם מונופול על מיילים, ויש להם מונופול על אתרי סרטונים. עכשיו, העניין שזה לא בדיוק מונופול, כי כל אחד אחר יכול לפתוח את זה באינטרנט. עכשיו, העניין שאף אחד אחר לא פותח את זה באינטרנט, חוץ מ-VMO וכל מיני אתרים אחרים שמיועדים בעיקר לאומנים ודברים כאלה. עכשיו, יוטיוב זה אתר שכולנו גולשים עליו, זה אתר שכולנו רוצים. אם בוא נגיד אם יוטיוב היו קונים את טוויץ', זה בעצם מה שזה אומר זה שלגוגל עכשיו גם יש את האתר לייבסטרימס הכי גדול שיש באינטרנט. שזה יכול שזה חוץ מהאחד שיש להם כבר. שזה יכול להוביל אותם למלא מלא מלא תביעות. למלא תביעות. זה מה שהם אמרו? טונות של תביעות. זה מה שהם אמרו בעצמם. וזה למה הם ירדו מהעסקה. כעיקרון, יוטיוב הציעו להם יותר כסף, אבל אחר כך יוטיוב יצאו מהעסקה, ואז אמזון נכנסו. עכשיו, לאמזון אין הרבה מונופולים על כמעט כלום, חוץ מעל אתרי קניות ושטויות כאלה, וגם לא כזה, כי eBay היום יותר גדול מאמזון, אבל עדיין, אמזון קנו את טוויץ'. מה זה אומר? עדיין יש מצב שיהיה קופירייט סטרייקס, כרגע לא יודעים, כרגע טוויץ' כאן קיים ושופע, וכרגע אנחנו לא באמת יכולים לדעת מה הולך לקרות. נכון. חוץ מזה גם יש עוד דבר שלפי מה שאני שמעתי גם, טוויץ' עצמם לא כל כך גם לא היו עד כדי כך בעד בשביל למכור את זה ליוטיוב, פשוט מהסיבה היחידה של כמה דברים שהם היו יכולים להרוס, כגון כל העניין הזה של שמירת סרטונים, או סרברים שלא היו יכולים, כאילו, היו צריכים להחליף אותם לאלף ואחד דברים אחרים, כמו כל מיני אופציות שהם היו לוקחים לסטרימרים וכן הלאה וכן הלאה, אז כאילו, היה להם איזה שהם עקרונות שהם לא רצו להרוס משהו שהוא קיים והוא עובד כמו שצריך לאנשים, כאילו. זה מה שאני ראיתי. גם מישהו כאן רשם שהוא לא מבין מה קרה לאתר ג'סטין טיווי. כל מה שקרה לג'סטין טיווי זה שהם פשוט התחברו עם הצוות של טוויץ', הם עשו איתם עסקה, הם התחברו עם הצוות של טוויץ' וג'סטין טיווי נסגר, זה הכל. כן, אבל גם לכל מי שלא הבין לפני כן, ג'סטין טיווי וטוויץ' היו אותו אתר גם לפני כן, הם כאילו התחילו כג'סטין טיווי. הם היו בשיתוף. בדיוק, הם היו לפני כן בכלל ג'סטין טיווי, ואז התחלקו לשתיים, ג'סטין טיווי וטוויץ'. אין לי מושג בדיוק למה, אבל יכול להיות שזה פשוט, ג'סטין טיווי זה לסטרימרים לכל מיני דברים אחרים, וטוויץ' זה לגיימינג. אני לא יודע, יכול להיות שזה המחשבה שלהם, ואז פשוט חשבונות התחלקו לפה ולפה, גם החשבון שלי אישית עבר לג'סטין טיווי כתוצאה מהדבר הזה, כיום הוא כבר בטוויץ', כמו שאתם רואים, אני עושה פה סטרימינג, אז זה כל המובינג שהם עשו, אבל כרגע טוויץ' חי וקיים, אני לא יודע על מי עדיין כרגע האונרשיפ, אם זה על טוויץ' או על אמזון. לך תדע רגע, אם השם ישתנה, או שאתה לא חושב שזה ישתנה? אני מתקשר להאמין שזה ישתנה. כאילו, אני לא רואה סיבה שזה ישתנה. גם אני לא, כאילו, משהו שהוא כולם רגילים אליו והכל. לא, כולם רגילים, זה כמו שגוגל היום משנים את יוטיוב אחרי שהם קנו אותו, כאילו זה מטומטם, כי אז אף אחד לא יכיר את האתר. בעצם מה שהם עושים שהם קונים את האתר הזה, הם קונים את השם שלו. אני יודע, השאלה אבל גם עם כל הדברים האלה, עם כל הקנייה הזאת, אם ישתפר, אם השירות ישתפר או יהפוך להיות יותר גרוע.
מה אתה חושב? אני מאמין שיהפוך להיות יותר גרוע, כי אני תמיד יותר בעד עסקים עצמאיים שאנשים בעצמם מנהלים ולא מוכרים את עצמם. אני יודע שהמון המון דברים, כגון יוטיוב, שזו דוגמה מושלמת, הפכו להיות חרא אחרי שקנו אותם, ואני מאמין שהעתיד של טוויץ' נמצא באותו גוש חרא. אוקיי. מה אתה אומר? אז תקשיב, אני אומר אותו דבר בערך, כאילו, ולפני שאתה ממשיך על משהו, אני רוצה שתקרא כמה תגובות של אנשים, ותענה להם תוך כדי על הדעות שלך, כי אני חייב רגע ללכת לשירותים, אני כבר מתאפק יותר משעה, להשתין, אני כבר בא, חכו שנייה, כבר חוזר. יאללה, אנשים, זה הזמן שלכם לשאול שאלות. אמזון קונה טוויץ' כי זה השקעה מחוכמת. כן, זה לקנות את טוויץ' זה השקעה מצוינת להגיד את האמת, בעיקר בגלל הרויאלטיז וכל הסרטונים כל הפרסמות שהם מריצים כאן, הם יכולים להרוויח מזה מלא כסף, מלא. מה זה יעזור לאמזון? כסף, אותו עניין. מה עם Call of Duty החדש? אין עליו שום חדשות. אור, אתה אוהב אותי? כן. תדברו על GTA V? כן. מה אני חושב על דסטיני? אנחנו לא נדבר עדיין על דסטיני, אנחנו משאירים את הנושא הזה ליום אחר. אוקיי, אחי, תגיד מאוד שעשה קאקי מולנו, נראה לכם. ככה, אז אנחנו מסיימים עם הנושא הזה, או שאתה רוצה שנקבל איזה שהן תגובות מאנשים פה בסטרים? לא, הם רוצים שנדבר על דברים אחרים נראה לי. אוקיי, נקסט. זה משהו שאני כבר דיברתי עליו, להרבה אנשים היו דעות שונות משלי, ואמרו שאני לא עשיתי את זה כמו שצריך, או לא הצגתי את הנושא איך אומרים את זה? בצורה כמו מקצועיות. בדיוק. למרות שדעתי האישית, הצגתי את זה בצורה הכי מקצועית שיש, כי נתתי עין אובייקטיבית על משהו... חכה שנייה. עומר. תמשיך. מה אומר? עומר, תמשיך. אוקיי. אז אמרו שלא הייתה לי עין אובייקטיבית למוצר והכל. אז מה שאני רוצה לדבר עליו זה ההשקה של אפל, שבו נכלל האפל וואץ', לא איי וואץ', אפל וואץ', שאני לא הבנתי למה לא קראו את זה, זה פשוט איי וואץ'. אין לי מושג כאילו, זה מפגר. ואת האייפון 6. עכשיו בואו אני אסביר לכם משהו קטן לגבי כל העניין הזה, כדי שתבינו מאיפה אני מגיע לגבי כל העניין הזה. אני אדם, שאיפה הפלאפון השני שלי? רגע, על הרצפה נפל. על הרצפה הוא נפל. אני בן אדם שיש לו שתי אייפונים. שתיהם פועלים, למרות שאחד שבור לו כל האחורה, אתם לא כל כך רואים את זה, אבל סבבה. שתי אייפונים. קניתי את זה באותה תקופה אפשר להגיד שכבר סטיב ג'ובס מת אמנם, אבל היה להם את ההמצאה האחרונה שהייתה יחסית גאונית בשבילי, כי אני אוהב להשאיר את הפלאפון בכיס ולעשות כל מיני דברים איתו. סירי, הדבר האחרון שהם המציאו שהיה ממש אדיר וכיפי ונוח לשימוש, כאילו זה היה משהו שהוא חידש לי משהו. עד עכשיו, מאותה תקופה, אין משהו שבאמת מחדש בכל העניין הזה. זאת אומרת, תנו לעצמכם, תנו מבט אובייקטיבי באמת על המוצר. נגיד, אפל, במה הם ידועים? מוצר קטן, נגיש, כיפי, אפשר ללכת אותו ממקום למקום, ועל פי עוד כמה שזוכר, מה שהם אמרו פעם זה כאילו, כמה שיותר קטן יותר טוב, משהו כזה אם אני לא טועה, נכון? כן, כמה שיותר קטן, כמה שיותר דק, כל שטויות האלה, למרות שאני לא מאמין בזה. בדיוק, עכשיו הם כבר נהיו... אם זה היה נכון, אז גלקסי נוט לא היה מצליח, וגלקסי נוט מצליח. בדיוק, למרות שעכשיו, כמה שיותר קטן יותר טוב, הם עכשיו יצאו את האפל וואץ', כאילו, מה הקטע? שתבינו כאילו, אוקיי, יש את כל האופציות האלה, אני אחזור לאייפון עוד שנייה, כל האופציות האלה של לעשות כל מיני דברים, לצייר איזשהו משהו ולשתף את הפעימות לב עם מישהו אחר, כאילו, אני לא מבין, מה הקטע? אתה יודע מה אני חושב על סירי? נו. אני אגיד לך מה אני חושב על סירי. נו? אנדרואיד. נו. גלקסי. Galaxy. Motherfucker! Hi, Galaxy. What do you think about Siri? מה היא אמרה? I hope she's doing well and she's enjoying herself out there. בוא נראה, סתם בשביל הקטע. את זה, נו.
היה לי בטלפון עוד לפני שסירי יצא. כן, אבל סירי יכול לדבר איתך. זה היה באנדרואיד עוד לפני שסירי יצא. בוא נראה סתם בשביל הקטע, בוא נשאל את סירי. אפל חידשו כל כך הרבה חרא. לא, הם לא. סירי, what do you think about Android? I think, therefore I am. But let's not put the cart before the horse. What? Let's not put the cart before the horse. I don't get it. I don't get it. The carts. Discards. D-E-S-C-A-R-T-E-S. אוקיי, בוא נמשיך. אז כאילו אני מגיע ממקום שהוא כן יחסית... Okay, put the cart before the horse to have things in the wrong order, to have things confused and mixed up. מה זה קשור? לא הבנתי, אבל בסדר. בקיצור, זה אייפון. אייפון. בדיוק. אז פעם הם היו... אייפון, don't put the cart before the horse. fucker. בקיצור, זה אייפון. פעם הם היו innovative, יעני, כאילו, חדשניים והכל, והיום הם כאילו... הם מנסים לעשות דברים בצורה יותר טובה, אבל הם לא מצליחים. כמה ש... אותם האנשים שעצרו את המחשבים הראשונים של אפל, זה כבר לא אותם אנשים שעובדים היום, זה לא אותם אנשים שנותנים מוטיבציה לכל מי שעובד באפל. שתבינו, פעם זה היה משהו שכל דבר חדש שיוצא זה היה וואו. היום זה כאילו, עוד אחד, עוד כאילו, עוד, אפשר להגיד עוד פיוסטי. כאילו, same new name. תחשבו, כאילו, תסתכלו רציני. תנו לי רגע, אתם יודעים מה? תנו לי דברים חדשים שאתם חושבים שהם יותר טובים, ואני אסביר לכם למה הם לא טובים. נגיד, אחד אמר לי בתגובות בערוץ שלי, הצ'יפ A8 אם לא טועה, נכון? כן. הצ'יפ A8 עכשיו החדש, הוא פי 2 יותר מהיר. אז בואו אני אסביר לכם למה הוא לא יותר מהיר. כי ברגע שאתם ממלאים את כל הפלאפון בכל מיני זיכרונות, תמונות, מוזיקה והכל, זה אותו הפאקינג מהירות. עזוב את זה, לא, כאילו הפרוצסור ספיד, אני אסביר לך איך זה עובד, זה כאילו זה פשוט, כן, הטלפון יהיה לך הרבה יותר מהר, הוא יעשה פעולות הרבה יותר מהר. עכשיו, העניין הוא שבסופו של היום, כאילו, אוקיי, זה פרוצסור A8, אבל תסתכלו על הטכנולוגיה שיש בו בפנים, זה משהו שאנדרואיד יכלו לעשות גם ככה. כן. עכשיו, בוא נגיד משהו שבאמת חידש זה כל הקטע עם הטביעות אצבע, או סירי למשל, או כל השטויות האלה. עכשיו, כן, וואלה, זה חידש, היה מגניב, אנדרואיד גם עשו את זה אחר כך, סבבה, אבל זה היה משהו חדש של אפל. מעבד חדש יותר וטוב יותר, זה לא משהו חדש של אפל, כי זה משהו שעכשיו יש איזו חברה סינית. זה כמו להחליף כרטיס מסך במחשב, משהו כזה. זה לא חדש. זה פשוט להוציא משהו ולהכניס לך משהו חדש. זה לא משהו שגורם להגיד what the fuck, זה פשוט, כל מה שזה זה כאילו להגיד לי היי, קיבלת שדרוג לטלפון בעוד $600 בשביל משהו שאתה לא צריך. סוג של. אני באמת לא רואה בזה מטרה, כאילו, ואני יודע שיש טלפון, עכשיו יש את הטלפון הסיני הזה, שאיזה חברה סינית אחת הציעה, שיש לו צ'יפ מהיר פי 3 מה-A8 המזדיין הזה של אפל באייפון 6 החדש. אני יודע. עכשיו... והוא עולה $200 פחות. What the fuck? I know. עכשיו עזוב את זה, דיברת כל העניין הזה של הטעם הזה. גם דיברתי על זה בווידאו שלי שהעליתי ליוטיוב. עכשיו הם שמו את כל העניין הזה של פינגר פרינטינג כבר באייפון 5. דבר חדש, נחמד, חמוד והכל, ואמרו שזה מאוד סקיור, מאוד מאובטח. אנקריפטד וכל החרטה הזה. סבבה, אנשים... זה אנקריפטד כמו שהזין... חכה. אמרו שאנקריפטד והכל, סבבה. אנקריפטד. רגע, מה קרה לפני בערך חודש? פחות מחודש, מה קרה בדיוק בהתחלת ספטמבר? אם אתם לא יודעים, אנשים פרצו לכל הסלבריטאיות הנחשקות יחסית. בערך שקיימות בהוליווד ולקחו תמונות בעירום מהטלפון שלהם שהסתנכרנו אוטומטית עם המשתמש iCloud שלהם. בדיוק. זאת אומרת, מפורסמות כגון ג'ניפר לורנס, קייט אפטון, איך אומרים לה, החברה לשעבר של ג'סטין ביבר. והעניין הוא שלא פרצו להם אישית. לא, פרצו לה iCloud ספציפית, לא לשחקניות. פרצו לה iCloud של אפל ספציפית, עם סקריפט שילד קטן יכול לכתוב. כן, וזה עוד לא הסוף. הקטע שכל ההאק הזה, זה לא היה באיזשהו יום אחד ספציפי שבן אדם פרץ להם, שתבין.
זה כבר כאילו חודשים שזה מצטבר המידע אצל כמה האקרים, כאילו ממקומות שונים. אם יש לך משהו ב-iCloud, כנראה שכבר מישהו כנראה יסתכל על זה, כאילו זה לא יכול להיות, כן. עכשיו, ואז הם באים ואומרים לי, היי, בוא תשים את האצבע המזדיינת שלך על המסך של האייפון, כן, כי זה... הטלפון. בדיוק. כי זה עוד אנקריפטד, זה כאילו עוד מאובטח, זה סבבה. בדיוק. בואו אני לא אעשה את זה. בדיוק. מה דעתכם על זה? והם אפילו שואלים אותי, כי באייפון החדש אתה לא יכול לפתוח את זה בלי החרא המזדיינת, זה לפי מה שהבנתי. כן. גם לפי מה שאני הבנתי, אני עוד לא קניתי אייפון חדש, אז את זה אני לא יודע. אם אנחנו טועים בזה, אתם יכולים להגיד לנו ולרשום לנו בתגובות למעלה, אני בדיוק מסתכל על זה כל הזמן. אז כן, אם אנחנו לא יודעים, אתם יכולים לרשום לנו. חוץ מזה, העובדה שכאילו, כרטיס אשראי, אני מעדיף להשתמש בכרטיס אשראי שכן יכול להיגנב, שכן אפשר כאילו להשיג את הכרטיס ואת האמצעים שלו דרך האינטרנט. אני מעדיף להשתמש בזה, ואז ללכת לחברת אשראי ולבטל תשלומים, לבטל את זה, לבטל כל מיני דברים שונים ומשונים, מאשר שהטביעת אצבע האישית שלי תהיה איפשהו באינטרנט, אפילו מוצד למכירה לאנשים שאני לא מכיר, ואז אם מישהו, אפילו, היום הרי אפשר לעשות הכל עם פרינטר, יעני כאילו עם 3D פרינטינג. 3D פרינטר. בדיוק, אפשר לעשות היום הכל עם מדפסת 3D. הכל. אפילו לב אפשר כבר כמעט להדפיס הכל. לב אמיתי פועם והכל. שתבינו, שרירים, הכל, כבר אנשים משתמשים בזה בשביל רפואה והכל. עכשיו, מה תהיה הבעיה שמישהו ייקח 3D פרינטינג של האצבע שלי, ישים את זה באיזושהי תוכנה והדפיס. לא, אני מה הבעיה עם זה, כי ה-3D פרינטרס עדיין לא מגיעים לדיטייל כזה. לא, אבל אם נשאר לפחות עוד 10 שנים עד ש-3D פרינטינג סבבה, אז נגיד... אני יודע, אבל נגיד האצבע שלי תישאר למשך 10 שנים ברשת. הייתם מעדיף להסתכן בזה? לא נראה לי. לא ממש, אני מעדיף שלא. גם שאלו אותי אם אני רוצה להירשם למאגר הביומטרי, אני אמרתי שלא. hell no! hell no. אני ממש לא בעד. אני אגיד לך גם את האמת, גם אני לא בעד, אבל אין מה לעשות, נגיד כשאתה הולך, אני אתן לכם איזשהו משהו שאני בחודשים האחרונים הרי מובטל, מיוני עד היום אני מובטל, והייתי אמור למצוא עבודה עד לפני כחודש וחצי, חודשיים, הייתי יכול לעבוד, אבל בגלל שאמא שלי עכשיו אושפזה לבית חולים בכבר חודש כמעט וחצי בבית חולים, אני כרגע מעדיף להיות ליד אמא שלי וכל הדברים האלה, אז כן, וזה גם אני פחות מעלה בערוץ האישי שלי, אבל עשו את זה כרגע בצד. רגע, מה הייתי? איפה הייתי? בבלתי. כל העניין של העבודה, כן. לא, כל העניין הזה של העבודה. אז הייתי אמור ללכת, כאילו, הייתי צריך ללכת ללשכת העבודה ולשים את האצבע שלי, אור. אתה צריך לתת טביעת אצבע על המכשיר כדי להירשם, יעני, לבוא לקבל את הכסף שלך, אתה צריך להעביר אצבע. זאת אומרת, כבר יש... לא יודע, אצלי בעבודות, כאילו, אנחנו מעבירים כרטיס. לא בעבודה, לשכת העבודה, אור. לשכת העבודה, כשאתה הולך לקבל... כשאתה הולך לקבל, שכר על זה שאתה לא עובד, נגיד, יש לך איזשהו שכר אבטלה. אז אתה צריך להחתים עם אצבע. מה שהצבן אותי כל כך, אבל מה אתה יכול לעשות? זה או לא לקבל כסף. רגע, שנייה, הכלבה שלי דופקת לי בדלת. טוק. אוי, סבבה. בקיצור, אז כל מה שאני אומר, כאילו, אם האצבע שלכם תגיע כבר למצב כזה שזה באינטרנט, מה כבר ישאל לכם אישי? אתם מבינים? אני אישית לא הייתי רוצה, או כרגע גם משחק עם הכלבה שלו. איי. יופי, באמצע לייבסטרים, נו באמת. קיצר, אבל עזבו את זה כרגע בצד. חוץ מזה, זו הייתה הדעה האישית שלי על אייפון, וכל מי שיש לו דעה אחרת על אייפון ועל אפל ועל דברים שונים, אין לי בעיה. נגיד, אני חושב שהמחשבים שלהם, כאילו, ה-iMac וכל אלה, זה מחשבים סבבה, אבל המכשירים הסולאריים שלהם זה כבר משהו שהוא מתחיל לחזור על עצמו. כאילו, מה גם שבמחשבים שלהם, את האמת, זה לא כמו מחשבים רגילים של PC והכל. אי אפשר להחליף להם דברים. רק אם אתה מבריג, עם מבריגות מיוחדות והכל, אתה צריך לפרק דברים כדי להכניס להם כרטיס מסך וכל אחרת הזה, לא? מה? מדבר על iMac וכאלה. הוא כזה, מה? אתה כזה, what are you talking about? קיצר, בוא נדבר על iWatch. iWatch. שאלה לי לכם, כמה אנשים מבוגרים כיום משתמשים ב-iWatch? באמת, רציני, בקטע של... אנחנו נדבר על זה עוד איזה 5 דקות, אנחנו נסיים. iWatch, כמה אנשים משתמשים בזה? ועכשיו רוצים להכניס את כל העניין הזה של טקסטינג.
לך על השני. אור, אתה יכול לדמיין את זה? כאילו, בן אדם, אתה רואה בן אדם הולך, ברחוב כזה ככה. רגע. זה לא היה כל כך מטומטם, אורי, לא, חכה. אני עשיתי את זה, אור. עשיתי את זה עכשיו מול הפנים, כאילו. חכה. שעות. לא, יש לי שעות. You סק. are a cunt. You're a cunt, Apple. You're a cunt. סוג של. כאילו, זה דברים ש... כאילו, אנשים אומרים, נגיד, אלן דה ג'נרס פרסמה בטוויטר שלה, לפי מה שאני זוכר, כולנו כבר רגילים להסתכל על השעון, על השעה בפלאפון והכל, אז למה לא פשוט לשים את זה על היד? בשביל זה יש שעון! כאילו באמת, לראשונה אפשר גם לשנות, אור, לראשונה אפשר גם לשנות תאריך בשעון. אומייגאד, זה כאילו שלא יכולתי לעשות את זה כל השנים האלה. בדיוק, כאילו, אני לא מבין. לא, תשמע, זה גימיק חמוד, אנשים רוצים שיהיה להם סימן של אפל על האצבע. הבטרי לייף של זה יהיה כל כך גרוע שאני ארצה למות. יכול להיות. המקסימום שאני רואה את עצמי משתמש בזה, זה לשמוע מוזיקה, וזהו. השאלה איך בדיוק, לא נראה לי שיש שם חיבור למוזיקה, אור. דרוך עליהם חזק ותהרוס אותם. עזוב, אתה אומר לי דרוך עליהם חזק ולהרוס אותם. יש iWatches שבדקתי, כאילו, יש כל מיני שונים, שזה רגיל יותר חזק שזה ספורט, ויש איזשהו משהו ש... ויש מוזהב, אור. חכה, נו בדיוק וזה מה שבאתי להגיד, רולקס יעשו גרסה משלהם בשביל iWatch. בוא נפסיק לדבר על הנושא הזה, כי אני מרגיש את ה-IQ שלי מתחיל לדרוך לחוצה מהאוזן. בדיוק. את האמת זה התחיל לעצבון אותי והכל. יאללה. בדיוק, אנשים די מתלהבים שבגלל שזה אפל, בגלל שזה מותג, אותו דבר זה בערך כמו עם ביטס, שתבינו. אתם יכולים לקנות אוזניות הרבה יותר טובות, סתם בשביל הקטע, הרבה יותר טובות מביטס, במחיר של ביטס. ביטס, נגה, beat the shit out of your wallet. יאללה, בוא נמשיך. אתה תתחיל את הבא נראה לי. אוקיי, אז הנושא הבא שאנחנו הבאנו זה... תופים בבקשה. נו יאללה כבר. סימס 4! סימס 4, אנחנו עכשיו נדבר על סימס 4. כי לא נזמן למצוא סימס 4 וסימס 4. מה? מה? אתה אחד שסיפקת בו, ותתחיל אתה לדבר עליו. אז ככה, אור, תגיד קודם כל את הדעה שלך, לפני שאני מתחיל עם הדעה שלי על הסימס. אוקיי. אז הדעה שלי על סימס... אוקיי. אני אתחיל את זה ככה. לפני שנים רבות, שאני הייתי בן 6 בערך, אני התחלתי לשחק במשחק סימס 1. בסימס 1 יצאו מלא הרחבות, היה לו הרחבות ענקיות שהוסיפו אלפי חפצים. כמה שנים אחר כך יצא סימס 2, ואני גם ממש התלהבתי מסימס 2, כי גם סימס 2 יצא מלא הרחבות וחפצים. ואז יצא סימס 3, ואני הפסקתי להבין מה ההבדל בין סימס 3 לסימס 2, חוץ מזה שיש לי פחות חפצים, ושאני צריך לשלם ממש הרבה כסף. ואז יצא סימס 4, שכל מה שהולך להיות זה מלא חפצים, וכסף שיוצא לי מהארנק על חפצים האלה. That's it? זאת הדעה שלי על סימס, זה משחק שבנוי על DLCs. הוא יותר גרוע מבטלפילד 4. מה אתה מצפה? EA. העניין הוא שפשוט הקהילה שלו יחסית קטנה יחסית לכל הקטע של השוטרים, יש לו קהילה ענקית, אבל יש לו קהילה ענקית פיראטית, וכל הקהילה הלא פיראטית היא יחסית קטנה, אז אנשים לא מתלוננים, אתה יודע. אבל אם אנשים היו עושים מכל הקטע של ה-DLC סיפור לפני כמה שנים, שהם לא היו עולים $15, שהם היו עולים $5, ואף אחד לא היה קונה את ה-DLC האלה, יש מצב שהיא לא הייתה מוציאה השנים האלה DLCs. כי כל הקטע של ה-DLCs, ה-DLCs המקוריים, כל זה, כל החרא הזה, התחיל מסימס. מה? כל החרא הזה התחיל מסימס. כל ה-DLC בכללי התחיל מסימס? אני לא יודע אם כל ה-DLC בכללי, אני פשוט יודע שכל הקטע של EA ו-DLCs, ה-DLCs הראשונים זה היה לסימס 1. חברת החברה הראשונה היה לסימס 1. אינטרסטינג. שום משחק אחר. אוקיי, אז דעתי על סימס? יא.
אז אני מדבר בכללי, כניו-קאמר, זאת אומרת למישהו שהתחיל, זה הסימס הראשון שלי, למרות שפעם, לא, זה לא הסימס הראשון, אם אני לא טועה, שיחקתי בסימס 2, בילדותי, באזור, אני לא זוכר איזה גיל, שיחקתי בסימס 2, אבל שם הייתי צ'יטר. בוא נגיד ככה... motherload, לכל מי שזוכר את הצ'יט של motherload. אני לא זוכר מה זה, אבל אני זוכר שהיה לי פשוט... בוא נגיד ככה, היה לי בר שנגיד זה השמאל של המסך, יעני, זה איפה שמסתיים המסך משמאל, זה המשיך מחוץ למסך, כאילו. motherload, זה היה הצ'יט של הכסף אינסופי. זה מה, הייתי עושה הכל, אני לא זוכר כבר מה מי אמרו, אבל פשוט... שיחקתי בזה המון. הפסקתי, אני לא זוכר מאיזה סיבה, לא שיחקתי סימס 3, סימס 4 עכשיו הגיע. עכשיו, אני אסביר לכם איפה אני מגיע עם סימס 4 שטוק. אני מגיע לסימס 4 ככה. אני התחלתי לראות יוטיוברים אחרים משחקים בזה. עכשיו, הקטע במשחק הזה, שאני חושב שהוא יכול למשוך אנשים, זה כל העניין הזה של סיפור. סיפור שיכול להשתנות בכל מיני דברים שונים, ולהשתנות לכל מיני מצבים מפגרים, כאילו, כאלה ואחרים. עכשיו, בואו אני אתן לכם את הצד שלי. נגיד, אני התחלתי אתמול לעשות סטרים לכל מי שראה ולא ראה. לצערי רב, אתם לא תראו את הפודג' מאתמול, כי טוויץ' מאיזושהי סיבה כלשהי הוריד לי תווים מלשים את זה אוקיי. כי זה הוריד לי את התווים מלעשות את זה בלייברי של סרטונים, אז לא יודע למה, זה לא נשמר, אבל אני כן איכשהו עושה התחלה של פרק ליוטיוב בשביל זה, כדי שתראו והכל, וזה יהיה גם כחלק סדרה מיוטיוב אצלי. עכשיו, מה שאני אהבתי את זה, נגיד ההתחלה אצלי בסדרה עצמה התחילה בצורה כזאת, אני התחלתי כמישהו שהוא, אני עצמי, חשבתי לעשות את זה עם מישהו אחר, חשבתי כילד, לא כילד, יש לכם 1001 בחירות שאתם יכולים לעשות כדי להיות בסימס, אז כאילו, כל אחד בוחר שהוא רוצה. אני התחלתי כגבר רגיל כמוני, רק פחות שמנמן, והתחלתי את הסימס שלי והכל. עכשיו שמה פגשתי סימסית, נהייתי בלה בלה בלה, ידה ידה ידה, עכשיו עברתי לגור איתה, עכשיו בחרתי להישאר עם אחותה והכל, ואז אני יכול לבחור אם להכניס גם את אחותה להיריון ולעשות, קיצר יש איזשהו סיפור שכל הזמן יכול להתפתח לדברים חדשים. כאילו אתם יכולים להתחתן, בטח גם להתגרש, להיות הומו, להיות לסבית, אני יודע, כל מיני דברים אחרים, כאילו אתם יכולים ליצור כל כך הרבה וריאציות, וזה מה שמשך אותי בדבר הזה. עכשיו, הסרטונים של מי שאני ראיתי, פיליפל לא כל כך עניין אותי כשהוא עושה את הסרטונים האלה, כי לא יודע, פשוט ראיתי סרטון אחד, הגעתי עד דקה 1.5-2, יצאתי, פשוט לא עניין אותי, נגיד, ראיתי מישהו שנקרא, וואי, הוא אחד, מינילד, הוא אחד החברים של ונוס גיימינג, לכל מי שמכיר, הבן אדם פשוט, אני לא מפסיק לצפות במשחק, אני מסתכל ככה, 1.5 שעה, פרק של 1.5 שעה ביוטיוב, אני לא מפסיק להסתכל ככה, שעה. אז כאילו, אני אומר לעצמי, למה אני לא משחק במשחק הזה? התחלתי לחרוש, אתמול שחקתי זה כמעט 2-3 שעות, וזה לא יעלה ליוטיוב, כי אין לי מאיפה להביא את זה עכשיו, אז מצטער. אבל אני מגיע ממצב שכאילו, זה משחק שיכול ליצור לכם סיפור, שכל הזמן ימשוך אתכם, כל הזמן ייתן לכם לעשות משהו חדש, כאילו, לא משהו שכמו Call of Duty, אתם נכנסים, אתם יורים, אתם יוצאים. כל הזמן יש איזשהו סיפור חדש, משהו שונה, אתם מולידים ילד, יש לכם ילד אחד, 2, 3, 4, 70 ילדים, אין לכם כסף לשלם על הילדים האלה, אתם צריכים ללכת לעבוד בזנות ואלף ואחד דברים, כאילו. קיצר, יש לאן להתפתח עם הסיפור. דעתי האישית, כן שווה, אבל הקטע של ה-DLCs, כן, עוד צודק, כאילו. המשחק הזה זה משחק שמוציא 1001 DLCs, והוא נתקע עם הפנים במצלמה. אוקיי, עכשיו... אני לא... עכשיו אתה זז. בקיצור, אני חושב אישית שכאילו, משחק כיפי וחמוד ושווה אותו, אבל אל תקנו במחיר המלא שלו. נגיד, אפילו אל תקנו את זה עליי, על הגיימרס אאוטלט שלי. אם אתם רוצים, לכו לגיימרס אאוטלט. יש להם כאילו ב-35 יורו, במקום ב-50-60 יורו, שזה עכשיו, אם בכלל תרצו לעשות את זה. כאילו זה יותר זול. אני לא יודע לגבי... ודרך אגב זה גם ספיישל אדישן, אני לא זוכר אם זה... עם הרחבות, בלי הרחבות, אבל בטוח יהיה להם גם את הרחבות והכל. בקיצור, כן, הרחבות כן עולות כסף והכל, אבל אין מה לעשות. שדרך אגב, לכל מי שידע או לא יודע, קיבלתם את סימס 2 עם כל הרחבות, לפני כחודש, חודשיים ככה, בחינם. לכל מי שידע. יסבל, אתה עושה לי חשק לאכול. אתה לא הולך לשאול מה אני אוכל? אתה לא הולך לשאול מה אני אוכל? לא.
כי זה בולבול. תציין. אז אתה רוצה להגיד משהו לגבי הסימס? כאילו, אני אמרתי את הדעה שלי והכל. אני כבר אמרתי את הדעה שלי. משחק שבנוי על DLC, שונא אותו. אבל אהבת אהבתי אותו. אותו פעם. כן, ידעתי רק שבפריצה, לא הייתי קונה אותו יותר בחיים. שאלה, אבל שאלה לי, כאילו, שאלה אחרונה לי אליך. אתה חושב שהוא יצליח, הרביעי? כן, ברור. גם אני. ואני כניוקאמר לדבר הזה. אוקיי, אז יש לנו עוד שתי נושאים שאנחנו יכולים לדבר עליהם כרגע, שהם שתיהם קשורים לדברים שקרו ביוטיוב. אוי יאיר, אני שמח ששאלת. אני אוכל סנדוויץ' שהיה בטוסטר, עם ברוקולי, גבינה, עגבנייה. או, פאק יו. בקיצור, אז יש לנו עוד שתי נושאים שאנחנו נדבר עליהם. ואור לא כל כך, כן, אור לא כל כך יודע לגבי זה או מכיר את זה כל כך, אבל אני ראיתי, ואני בין הראשונים שכאילו מהחברים שלי שראו את זה, אז אני כבר אשים את זה ביוטיוב, ואני אראה לכם את הסרטון בעצם. ואתם תגידו לנו מה אתם חושבים. אז איפה זה אמור להיות? בלה בלה בלה. קבע שאני מסתכלת עליה, לא מקבלת כלום. נו. אור, אני הולך לשים להם את הסרטון של זה, והם יגידו לנו מה הם חושבים, סבבה? רק איפה זה? לעזאזל. זה פה... ויטקון, זה לא היה... זה סרטון בעיקרון שהוא קשור לווירטואל ריאליטי והכל, אבל שנייה, אני פשוט צריך להראות לכם את זה. הנה, ככה. מצאתי את הסרטון. עכשיו, לפני שאנחנו מתחילים, צריך... למה זה לא עושה לי ריסטארט? מה? הופה, הנה, התחיל. ככה. לפני שהסרטון מתחיל, אני אסביר לכם מה מדובר בסרטון עצמו. לכל מי שירצה לשאול וכן הלאה וכן הלאה. רק איפה הטוויץ'? טוויץ'. ככה. זה... נכון, בזמן האחרון הרבה אנשים יצרו כל מיני טכנולוגיות לטוויץ', כל מיני דברים שקשורים לטוויץ'. כל מיני טכנולוגיות שקשורות לווירטואל ריאליטי גיימינג. זאת אומרת, אוקולוס ריפט, המשקפיים של סוני, כל מיני דברים שהיו גם לפני כן, כגון איזושהי כפפה שאפשר לזוז איתה כמו עכבר, וכן הלאה וכן הלאה. אז עכשיו, אף פעם, אף אחד מהם לא תקשר אחד עם השני, חוץ מאפשר להגיד אולי איכשהו השלט של הווי, עם אוקולוס ריפט, אם זה היה בכלל בווי עצמו, אז איכשהו כן זה, אבל אף פעם לא היה לכם באמת איכשהו איזושהי חוויה שאתם הולכים ומסתובבים עם היד בצורה חופשית לכל הכיוונים, רגליים לכל מיני כיוונים, חזה וראש והכל ביחד. זאת אומרת, את החוויה האולטימטיבית של וירטואל ריאליטי. עכשיו, חברה קטנה שמעלה סרטונים ליוטיוב, שזה מבית היוצר של רוקט ג'אמפ, בית היוצר, יותר נכון, מאחד היוצרים של רוקט ג'אמפ, שהפך להיות גם, שהפך אחר כך לחבר בערוץ שנקרא נוד, שזה גם מאחד הערוצים שלהם, רק של גיימינג. מה שהם עכשיו מפתחים זה בדיוק את הדבר הזה. זאת אומרת, יש לכם פול סט שאתם שמים עליכם, לא משהו יותר מדי ענק, משהו שעל החזה, על הידיים, כפות לידיים, משהו שיודע מתי אתם מקפלים את המרפקים, מתי אתם מסתובבים עם הגוף, ראש והכל. נוד. בקיצור, זה בדיוק מה שהם פיתחו. שתוק. זה בדיוק מה שהם פיתחו, והסרטון הבא זה בדיוק על זה, אז אני אתן לסרטון הזה להתנגן אור, כשהוא יסתיים, אני אגיד לך סבבה? סבבה. add screen recognitions. רגע. לא, זה אני צריך להוריד. אני אוריד את זה שנייה למטה. לא את זה. וואי, אם זה לא ישמור לי את זה... שקט אנשים, אנחנו לא שואלים אתכם מה חדש ומה לא חדש.
add screen recognition. רגע, הנה על העולם. אוקיי, סבבה. add screen recognition. לסרטון עצמו. אתם תראו ותגידו לנו בדיוק מה שאתם חושבים. דעות שלכם. אז אני שם אור מתחת לטאג. אני מרגיש שמכסים אותי. וגם אותי. אתה יודע מה? נכסה את הכל עם זה. כדי שאנשים באמת יוכלו להבין מאיפה אנחנו מגיעים. 3, 2, 1, play. So we've had hundreds of requests to do Oculus Rift games, and I'll be honest, we tried it a few months ago, and it was cool, but it had a couple glaring problems. One, there was no really good multiplayer games for LAN party, and two, there was no way to see your hands in the game. So instead of playing and doing kind of the half-measure thing, here on LAN party we like to do things right. So we formed a game development studio, made a multiplayer game, and I partnered with an inertial technology company to create Control VR, and we basically are making this hardware that you see today, and the Kickstarter went up yesterday, so we're getting off the ground with, which is, in our opinion, the best solution for control input for VR. It'll be for today and tomorrow. We hear you guys are a fan of early access games. This is the earliest of access game ever. We started on this about 3 days ago. 3 days ago, maybe a little more, maybe a week ago, but basically started polishing up, and so it is like the crudest version it could possibly be right now, but it's a lot of fun. So I'm learning to respect game development because it's quite a process. You start out with an arc reactor, and that's pretty cool. I know what you're thinking. It looks like Iron Man. That's on purpose. Here we go. 3, 2, 1, fraps. Who's that? Nico, what's up? That's you, D? Oh! Hold Who's on, over there? My body. Sam, turn around. My guy is Yeah. not calibrated correctly. Sam threw it. This is his first finger. Oh my God! It's just a bunch of Brandons. It's like in the second Matrix movie, except it's just Brandon. I couldn't can't, resist. I couldn't resist from making a game. It's just a bunch of memes. All right, Me too. I want this hamburger. Hey, give me that. Yes. No, you dude, keep you're falling. ruining my picnic. No. Stop. This egg McMuffin. This dang egg McMuffin. Dude, give me the segment muffin. See, like, everybody else that's developing for the Oculus is like taking it too seriously. There's so much fun to be had here. Give me a Like, you just need to make freaking ridiculous things. All I want is this goddamn. Okay. Where are you guys? Where do you guys There you go? go. Hey, turn around. D, turn around. Look at this delicious egg McMuffin that I got. Wait, how did you get? How did you get one? Here, share with me. Share with me. Give me some. Hey, dude. Yo, bro. Just give me a muffin, man. Just give me some of this Joe, muffin. Just give me a muffin, man. Hey. You're not taking this. Dude, no. God dang it. Hey, Where's this D, controller? you want this muffin? Goddamn muffin. Get away from me! Here, you want this muffin? You want this muffin? Whoa! You want this muffin? Yeah, I want the muffin. You can't have it! Give me this. No! You son of a bitch, Sam. I'm gonna go get more, whatever. Oh man. Hey, אוקיי, אני אפסיק את הסרטון פה, חבר'ה. כדי שתבינו על מה יחסית נובר. ואור, אני אחזיר אותך למקום שלך. רגע, איפה זה? ואנחנו נתחיל את הדיון פה. רגע, איפה קודם כל, בוא נעלה אותך למעלה. נו באמת. עכשיו הוא נעלם לי. ככה, אני גם מעביר את זה לטוויץ' באזור. אז ככה, חבר'ה. כל מה שבעצם הטכנולוגיה הזאת, כמו שאמרתי מלכתחילה, זה לשלוט בכל דבר, כולל האצבעות. עכשיו, אני אתן לכם את הלינק לסרטון הזה, כדי שתוכלו את כל הסרטון ולצחוק, ובאמת להרגיש שזה אחד הדברים הכי אדירים שאתם ראיתם בחיים שלכם. הם עדיין עובדים על זה, זה עוד לא משהו שהוא מושלם לגמרי. אני צריך להחזיר את אור, אני רק לא מבין לאן אור הולכת. אני לא מבין למה אני לא יכול להזיז את הקקה הזה מהתמונה. באמת. הופה. ככה, בדיוק לפה. וזה בדיוק לפה. ככה, בקיצור, זה אחד הדברים הכי מצחיקים שאני ראיתי בחיים שלי, והייתי רוצה לשחק בהם. וזה מביא את כל הדברים ביחד. אוקולוס ריפט, זה היה משהו חדש שנראה כמו משהו של איירון מן והכל.
אבל זה אדיר, ונראה שיש הרבה דברים שאפשר לעשות איתם, נגיד גריז מוד. תתארו לך, מה פאק? שנייה, עשיתי מבצע חילוץ למצלמה שלי, נפלא נכון. עכשיו תארו לעצמכם לשחק נגיד גריז מוד עם הדבר הזה. אור, תאר לך רגע. נשחק גריז מוד עם זה. זה יהיה פאקינג אדיר. תחשוב, אתה משחק מחבואים בבית שלך, או אתה משחק ב-hide and seek, או שאתה משחק במרדר. לא, אתה לוקח virtual x omni, אתה לוקח אוקילוס ריפט ואתה לוקח קונטרול VR. זה מצחיק איך הוא שרמוטה, כאילו אני... וואו, תשמעו, אני חושב שזה כאילו העתיד של גיימינג. אור, אני מדמיין לעצמי. אתה רוצה לדבר בכללי כאילו על virtual reality או... גם וגם, אבל בכללית, אור, תחשוב לעצמך, אתה כאילו רץ על הווירטואל ריאליטי לתפוס מישהו. עכשיו, במשחק הרגיל אתה לא רץ עם הידיים קדימה, נכון? אתה רץ כאילו עם נגיד ב-hide and seek, אתה רץ עם הידיים שמאל וימין רגיל. מה אם אתה תרוץ עם הידיים קדימה, כאילו לעבר הבן אדם? אתה רואה מישהו, כאילו, אתה בא, נגיד אבא שלך מגיע הביתה, הוא רואה אותך בתוך החדר שלך משחק, רואה אותך רץ כזה על האומני ריפט, קדימה כזה. עם הידיים קדימה וכזה. אתה השתגעת או מה? אני בכלל חושב שכאילו, העניין שמה שקורה עכשיו עם virtual reality, זה שמנסים כל הזמן להפריד בין הדברים, שאני חושב שזה דווקא הדבר הלא נכון לעשות. למשל, יש את ה-Virtual X Omni, שזה בשביל ללכת. יש את ה-Oculus Rift, שזה בשביל לראות. יש את ה... עכשיו גם יש את ה-Control VR, שזה בשביל ידיים. עכשיו, מה שאני חושב שלא בסדר... שרתי לכולם את זה, דרך אגב, את הלינק. כן, מה שאני חושב שלא בסדר זה שמפרידים את הכל. אני חושב שזה צריך להיות משהו אחיד, כמו למשל חליפה. אני יודע שזה יעלה מלא כסף, אבל זה צריך להיות משהו הרבה יותר אחיד. ואתה רוצה לדבר קצת למה על עכשיו virtual reality נכנס למיינסטרים וכל זה? נו. PewDiePie! PewDiePie! מרקפלר! יוטיוברים גדולים. את האמת שזה כבר אני יודע, זה משחרית היוטיוברים, לא יותר נכון, הגיימרים ביוטיוב, שמקדמים דברים, נגיד מיינקראפט, כך לדוגמה, זה לא היה הופך להיות מיינקראפט בלי יוטיוברים. יפ. בלי סינגנרס. כל הקטע עכשיו של יוטיוב, מה שפיודיפיי רוצה שיהיה במיינסטרים, הולך להיות פאקינג מיינסטרים. ראית מה קרה עם סקייט 3, עכשיו EA ממשיכה לייצר את המשחק, למה? פיודיפיי. אם מישהו יכול לעשות מזה רבק, אם מישהו יכול לעשות מזה רימיקס, אחרי שהלייבסטרים הזה יישמר בספריות שלי, תעשו מזה פאקינג רימיקס, מזה שאומר פיודיפיי. חייבים, אור, חייבים. כן. קיצר, תשמע, פיודיפאגט, העתיד, זה מה שקורה. יפ. זה מה שיש עכשיו. מה שפיודיפיי מחליט שאין, זה הולך להיות פאקינג אין. אתם רואים שזה קורה, מה שמרקפלייר מחר אומר, אני רוצה ש-Virtual X Omni יתחיל להיות יותר אין, הוא הולך, הוא קונה Virtual X Omni, שאפילו מקבל את זה מהחברה במקרה שלו. במקרה שלו, אור, הכסף שלו לא עוזר לו לכלום, כאילו, הוא עכשיו משקיע את הכסף למה שהוא רוצה, ואני לא יודע כמה הוא מרוויח, גם אנחנו גם לא ניכנס לזה, אבל כאילו, אור, הוא כזה, אני צריך מחשב חדש. מייקרוסופט, יש מצב? כך. אני צריך אקסבוקס חדש, יש מצב? כך. פלייסטיישן, יש מצב היי מייקרוסופט, אני אביא לכם שאוט-אוט בלייבסטרים הבא שלי. כן. סוני, אפשר סוני חדש? כך, בבקשה. כאילו, אשכרה. קיצר, אז בגלל פיודיפיי עכשיו כל הקטע של virtual reality זה אין, אבל מה שאני חושב שקורה זה שזה מה שצריך לקרות לדעתי זה שצריך להפסיק להפריד בין הדברים. אני חושב שצריך לעשות משהו יותר אחיד ושהחברות לא צריכות להתפצל כל כך, שיהיה virtual x omni, שיהיה את זה, אני לא חושב שצריך ללכת ככה, אני לא בכלל חושב שצריך ללכת בגישה הזאת. לא יודע, אני חושב, תקשיב, אני אומר... אני אוהב לאן שזה מתקדם. נו. אני חושב שצריך להתחיל לאחד דברים. אני חושב שהחברות צריכות לעשות קולאבים אחד עם השני. כגון? אני חושב שצריך לקחת את הצעד הבא. כגון שווירטואקס, למשל,
יעשו קולאב, לא יודע, עם פאקינג אוקולוס ריפט, או עם, למשל עכשיו גם ואלב מפתחת את הזה שלה, והנה עוד קטע, ואלב מפתחת את הזה שלה, בשביל שלאוקולוס ריפט לא יהיה מונופול על המוצרים האלה. העניין הוא שאף אחד עדיין לא יודע עליה. אותו דבר עם סוני, למרות שאנשים אמרו שם מאופיוס לא משהו. אבל גם סוני אמרו שם מאופיוס לא משהו. אבל עזוב, זה קיצר כאילו... אל תשכח שגם הווירטואל ריאליטי לא רק מונופול לחברות גיימינג. עכשיו שמת לב, חברות פלאפון גם פיתחו משהו משעצמם. שבתכלס הרבה יותר... לא רק אמזון, פיתחו, אם אני לא טועה סמסונג, פיתחו איזשהו משהו, לא מוצר ולא כלום. אתה שם את הפלאפון, זה אפליקציה בפלאפון, אתם שמים את זה בתוך קופסת קרטון כזאת, שמעוצבת כמו משהו של VR, שמתלבש על הפנים שלכם, וזהו. אתם פשוט רואים את המסך קרוב יחסית, ומפוצל לשתיים עם איזשהו משהו, והנה לכם וירטואל ריאליטי גיימינג, כי יש כבר את כל הדברים בתוך הפלאפון עצמו. Here you go. ואנחנו הולכים גם להמשיך לדבר על הנושא הזה רק לעוד 15 דקות, כי עוד 15 דקות נגמר הלייב. בדיוק. לא רק על הנושא הזה, יש לנו עוד נושא אחרון, אל תשכח. בקיצור, לא יהיה להם מונופול, לא נראה לי שיהיה לכל אחד מהם מונופול, אבל זה כן מגניב לאן זה ילך. כן, אני באמת רוצה לדעת לאן זה הולך. אני חושב שכל ההמצאות האלה גאוניות, אני לא יכול לחכות כאילו כבר שאני יכול לנסות את זה בעצמי. אם אתם לא ידעתם, יש אנשים עכשיו קטע מצחיק, אני הולך בקניון, אני רואה איזה בחור אחד עם אוקולוס ריפט שלוקח 20 שקל אם אתה רוצה על האוקולוס ריפט טסט רייד. את האמת שאני רוצה לקנות את זה, אבל ברגע שיהיה לי מספיק כסף בפייפל מהרווחים של יוטיוב יוטיוב מאני. יוטיוב מאני, שדרך אגב, אם כבר התחלנו על יוטיוב, אז בוא נמשיך ליוטיוב, לא? הנושא האחרון שלנו. יאללה, let's go for it. let's go for it, נסיים את זה פה, כאילו, את כל העניין הזה של וירטואל ריאליטי, כאילו. לא, ולפני, גם ביקשו שאני אתייחס לתגובות. אוקיי. אז בואו נתייחס לתגובות, ואז נעבור לנושא הבא. בואו נראה את התגובות שלכם. מתי להזרים, הנה, נתחילו להזרים תגובות, פריים משין HD. מתי אפשר לקנות את המשקפיים? עדיין אין לזה תאריך, נראה לי, יציאה כל כך של משהו סופי, ולא טסט. יש עכשיו טסט קיט, אם אני לא טועה, של טסטרים ושל דבלופרים, שאפשר לקנות בסביבות $300. אם רק תחפשו ביי אוקולוס ריפט או משהו כזה בגוגל, אתם תמצאו את זה. מישהו עוד שואל מה חדש בראסט. שום דבר לא חדש עם ראסט, כרגע הם לא עושים שום דבר חדש. בדיוק. נתתי לך על השאלה. לגבי סלובקס, אתה יכול גם לדבר על WW2K15. אין בדיוק על מה לדבר, אני כן הולך לקנות אותו כי אני ג'אנקי של WWE. למרות שלא הצלחתי לקנות בדרך האקסבוקס שלי את ה-2014, אין לי מושג למה, 2K14, אבל אני אקנה גם את 2K15, אל דאגו. אין לי כל כך מה לדבר על זה, אבל סבבה. יש מאחוריך מקרר? כן, יש מאחורי המקרר. מה עם ה-Call of Duty החדש? כן, אני הולך לקנות אותו. או לא, אין מצב שהוא יקנה את זה. תרונן, אני לא הולך לעונן, אין סיכוי בעולם, ומי שנותן בן ליוזרים, לא נותנים בן, נותנים פאקינג טיים אאוט. אני לא יודע מי האדמן שעושה את זה. עדן נראה לי פה. אבל לא נראה לי שזה הוא. שהפסיק לתת פאקינג בן. אפשר להצטרף לשיחה? לא, חבר'ה, זו השיחה, זה בגוגל פלוס, ואנחנו לא מוסיפים אנשים ללייבסטרים, זה למה זה נקרא טאג טים, יעני. GTA כמו טאג. איך הגעתם לרעיון של להקים אותו? להקים את הערוץ החדש ביחד. כמו שאמרנו בהתחלה. להגיד אמת, רצינו לעשות את זה הרבה זמן. פשוט... לא חשבנו איך מי יממו, וגם לא היה לנו כל כך שם. אז כאילו סוג של, אנחנו גם ככה מדברים ביום יום על כל מיני דברים חדשים בגיימינג, ומפרסמים גם בפייסבוק, יותר נכון מושיקו, תודה רבה למושיקו שפרסם בפייסבוק שלי קבוע. אם לא, לא היה לכם מה לראות. אז כן. תעשה סטאפ, אתם אומרים לי או לאור, אור חייב גם, דרך אגב, אתה לא עשית סטאפ? אני אעשה סטאפ שאני אשיג מיקרופון חדש או משהו. טוב, בסדר, אני יכול לעשות סטאפ, אין בעיה, למרות שאין לי הרבה דברים לעשות עליהם סטאפ. בקרוב, אור, בקרוב מה שמאחורי יהיה אצלך, אל תשכח. נכון, יש לי... רמקולים, אקסבוקס 360, פלייסטיישן 3, טלפון, מקלדת מלפני 10 שנה. ככה, מה עוד... שנראית כמו חדשה. מה, מקלדת? כן, מקלדת שלי מלפני 10 שנה, אבל נראית כמו חדשה.
cool. עכשיו, לי יש הרבה דברים, אני לא הולך להגיד לכם מה. הסט הוידאו שלי בקרוב, הוא מתקדם, הוא עדיין לא מושלם. לא צילמתי אותו, שלא תבינו לא נכון, פשוט יש לי דברים שאני צריך לסדר אותם. זה גם למה הטלוויזיה שלי למעלה כרגע, וזה למה אני מסתכל על תגובות שלכם למעלה, כי המסך השני של המחשב שלי בעצם זה כרגע, זה הטלוויזיה שלי של 32 אינץ' שנמצאת חבר'ה, אנחנו לא הולכים לשחק משחק, כדאי לבקש. לא, אבל אולי, אם תרצו אני אתחיל... בעתיד. לא, אולי אחרי הלייבסטרים הזה אני אתחיל משהו של סימס. אם הם ירצו. לא, אבל זה באיזה 10 בלילה, יש לאנשים מחר בית ספר, אני מתחיל מאוחר, אבל עדיין. אז אם כבר מחר. ככה, מחשב או PS4, מה יותר עדיף? מן הסתם... מחשב. בדיוק. שאלה לאור, עשית ALS? לא, עשית ALS, אף אחד לא אתגר אותי. אף אחד לא אתגר אותו. עשיתי ALS. זה כמו כאילו... אור. לא, אור. זה כאילו מישהו שואל אותך, עשית אי פעם LSD? זה קטע הפוך כזה. חבר'ה, אנחנו לא הולכים לענות כרגע על שאלות כאלה של מה כרטיס משך שלך וכאלה, כי זה לא כרגע לפה, כל זה אתם תדעו בסטאפ שלי או שלא, לא כרגע. משחקים מסוג... בורת, יש לך חברה? לא. את האמת שכן, יש לי. זאתי. איך אתה? מכיר אותך, אתה מדי טוב. ונראה לי שאנחנו שתינו הרמנו את היד הנגדית. אני חייב לראות בלייבסטרים. כי אתה עם ימין ואני עם שמאל. שנייה, אני רואה לראות את זה בלייבסטרים. ובדיוק אתה... נראה אותך. אין, זה אדיר. יש לנו וואחד זה. אז ככה. בוא נעבור לנושא האחרון שלנו, כי נשאר לנו 8 דקות. פלוס מינוס. נושא האחרון שלנו, יוטיוב, קידומים וכל מה שקשור לאיך טיפה להתקדם ליוטיוב. עכשיו, אני חשבתי על סדרה חמודה כרגע, לפה, לערוץ הזה ספציפית. זאת אומרת, לא לפה לטוויץ', אלא לערוץ טאג, שהולך להיות בערוץ טאג שלנו, שדרך אגב הסרטון הזה גם הולך לעלות לשם. אם הוא יישמר, חס וחלילה והוא לא יישמר, אנחנו נעלה את זה ליוטיוב. מה שאני חשבתי לעשות, הרי הרבה אנשים שואלים אותי וגם את אור וכל היוטיוברים המצליחים במרכאות, כל מיני שאלות על, אתה יכול לקדם אותי, אתה יכול לתת לי קידום, אתה יכול לעזור לי עם היוטיוב, איך אתה משיג סאבים, 1001 שאלות דומות לכך עולות ביום יום, בין אם זה בפייסבוק שלי, בין אם זה ביוטיוב שלי, בין אם זה בסקייפ האישי שלי וכן הלאה וכן הלאה, ואני בטוח שגם יוטיוברים אחרים כגון טופ גיק, דור וארז, קילינג HSX, אור ואלף אחרים מקבלים שאלות כאלה אחרות או דומות להן. עכשיו אני חשבתי לעשות איזושהי סדרה קטנה שתיתן לכם עצות מאנשים שאולי אנחנו נבוא ונארח פה בלייבסטרימים האלה ובתוכנית אולי שנעשה ביוטיוב עצמו, נארח אנשים והם בעצם ייתנו כמה דברים מעצמם. אז אני חושב שגם בוא נתחיל את זה כבר היום, סוג של. ממה אתה רוצה להתחיל, אור? בכללי עם ה... כאילו לי יש... שחר ערוץ, אני לא יודע. יש שחר ערוץ, אל תעשו לי סוף. עכשיו, צריכו, בוא אנחנו שם את זה, כאילו, אין לי את משהו לזה. אז... לא, אתה בטוח יודע איך, כאילו, לא משנה, אז אני אתן אחד ראשון. מקסימום, אם יעלה לך רעיון, תיתן את אחד השני. Don't make shit content. כן, ממש עוזר להם, או, תודה רבה. אני אתן לכם כמה עצות קטנות ראשונות, ואנשים אחר כך ייתנו לכם את העצות שלהם, וכל מיני כאלה, שאנשים אחרים יתארחו אצלנו בתוכנית. אז ככה. כמו שאמרתי לכם, מלא אנשים מגיעים אליי לבקש כל מיני קידומים ואומרים, אתה יכול לקדם אותי, כן, זה יצליח, אני ערוץ שיצליח והכל. יש לי שאלה אליכם. הרבה מכם ששאלו אותי והכל, ואני מדבר לא מקטע של התנסות, אלא בקטע רציני. הרבה מכם באמת נתנו שנייה מבט על הערוץ של עצמם, או נתנו לאנשים אחרים שאתם מכירים, או חברים, או אפילו לא חברים. בן אדם שיהיה לו עין אובייקטיבית לגבי הערוץ להסתכל ולהגיד אם זה בן אדם, אם זה משהו שבאמת מישהו יסתכל עליו. אני לא מדבר בקטע של התנסות, עוד פעם. אני פשוט, ברגע שאתם עושים משהו, איזשהו מוצר, או הופכים משהו לכל כך גדול, או מנסים להפוך למשהו גדול, אתם צריכים להסתכל על האיכות של מה שאתם עושים, אתם צריכים לדעת אם אתם עושים את זה טוב, אתם צריכים לדעת אם יש לכם את הכישרון לזה, ועוד 1000 דברים אחרים.
עכשיו, לפני שאתם מבקשים בכלל קידום, אתם לא יכולים לבוא, לפתוח ערוץ, 5 דקות לאחר מכן, מורת אפשר קידום, או טופ גיק אפשר קידום, או דור וארז, יש נושא שאתם מקדמים לנו את הערוץ, זה לא עובד ככה. אף אחד מהאנשים האלה לא ייתן לכם תשובה כאילו חיובית. אני אסביר לכם למה, אנחנו לא, אין לנו משהו שהוא נגד לתת קידומים לאנשים אחרים, אנחנו בעד, אני אישית בעד, כאילו לפחות, כאילו, לתת קידומים לאנשים אחרים שמגיע להם. עכשיו, כל אחד שנגיד, היו כאלה שהגיעו, אני אתן לכם, אתם יודעים מה, אני אתן לכם אנשים שאפילו לא הגיעו אליי. אילן, איך קוראים לו? מירלמן. מירלמן משהו כזה? מיסטר מירלמן. אף פעם לא ביקש ממני קידום, אני ראיתי את הערוץ שלו כמה פעמים, ראיתי משהו שהתמכרתי אליו שזה שבת של גיימינג, או סוף שבוע של גיימינג, והתמכרתי. ראיתי את עידן גיימינג האל, ראיתי את גם אתה ראית את הסרטונים שלו, אני התמכרתי אליהם. דברים כמו נגיד יאנה, סתם אני אתן לכם תשובה למה קידמתי את יאנה. בדיוק, נייט ומפייר. אנשים שואלים, מה, אתה קידמת אותה כי יש לה פר של ציצי? ממש לא. לא, יש לה סיפורים מהחיים, שזה בין הסדרות הכי טובות שלה, ואני צפיתי בכל פרויקט ונהניתי מההתחלה. כן, אז בדיוק... הכבוד שלי הולך עליה. בדיוק, חוץ מהדבר הזה, זה גם מגיע... אני הגעתי לערוץ שאני מסתכל, כאילו, אני רואה, כאילו, את בחורה, כאילו, בדמות שלי רק בחורה. עושה דברים שהם כאילו מצחיקים, כאילו, יודעת איך לערוך, יודעת איך לעשות. סוג של אני רק בבחורה. רגע, זה לא נשמע טוב. רגע, זה דווקא כן נשמע טוב, אבל לא כרגע. shut up. בקיצור, אני אסכם את זה בקטע של טיפה אתן לכם יותר, כאילו, יותר ממורכז. לפני שאתם הולכים לבקש ממישהו שהוא גדול, קידום, אתם יכולים לעשות את זה, אין בעיה עם זה, כאילו, אבל לפני שאתם הולכים לעשות משהו, תעבדו על כמה דברים. אחד זה עריכה, כאילו, תלמדו טיפה לערוך יותר טוב, לא רק לעשות F9 ו-F9 ועלה ליוטיוב. זאת אומרת, F9 זה התחלת צילום, סיים צילום, לחבר את זה בסוני וגאס ולהעלות את זה ליוטיוב. כי זה לא עובד, אף אחד לא יסתכל על זה. יש אנשים שעושים 1000 פרקים של מיינקראפט ביוטיוב, כאילו יש אלפי אנשים. אז למה פתאום דור וארז, מילר ועוד כמה שהמיינקראפטרים הצליחו? כי יש שם משהו שלאחרים אין. בין אם זה אסרטיביות, בין אם זה הדיבור שאיך שהם מדברים, בין אם זה דברים כאלה או שונים. אז כאילו, אל תערכו, כאילו פשוט תצלמו ותשימו מה שיוצא אני מרוצה. לא, תעשו מה שאתם, כאילו, מה שאתם תצחקו ממנו, תתרגשו ממנו, תהנו ממנו לצפות בעצמכם, אז תעלו את זה. לא נראה לי שאו אי פעם העלה סרטון שהוא לא היה מרוצה ממנו ליוטיוב, כאילו, סתם ככה. נכון? היה כמה, אבל שאני הגעתי למסקנה שאני לא מרוצה מהם, הם כבר היו ברשת, אז אני לא הייתי מוחק אותם, אתה מבין? אתה יכול, אבל, אוקיי. נגיד, אחד הדברים השניים... אבל אחרי שהם קיבלו את זה 600 צפיות, אתה מבין, אני לא... אתה כזה, דמת. אתה מדבר 600 צפיות, ראו לי סרטונים שקיבלו קופירייט עם 15,000 צפיות והייתי צריך להוריד אותם. כן, אני זוכר. פאק דס, היה לי איזשהו חודש, חבר'ה, היה לי איזשהו חודש של איזה 60,000 צפיות שירדו לי מהערוץ, ואף אחד לא שם לב לזה. וזה 7 סרטונים שירדו מהערוץ עצמו, שאני הורדתי. זה היה מהתקופה של ההתחלה. לא? זה היה בטלפילד פרדי, לא? לא רק, לאחר מכן זה כבר היה כמה סרטונים כגון, אחד מהם, אם אני לא טועה, זה משהו במיינקראפט, השני זה היה, שהורדתי, זה מה שהיה עם אלף לייני, שעשיתי סרטון שהייתי חייב להוריד אותו, ועוד כמה, שטוק, זה הגרפס. היית חייב להוריד את אחד של אלף לייני? בדיוק, רק בגלל 10 שניות בסוף. זה למה, נגיד, עשיתי את הסרטון הזה על גוגל, שהצפן אותי. 10 שניות מהסוף, כאילו. של מגינה קטנה בסוף, קיבלתי על זה קופירייט, ואני לא יכול לעשות על זה כלום. ניסיתי לעשות, כאילו, ריג'קט לקליים שלהם, אבל לא יכלתי לעשות. בקיצור, בשביל לסכם ממש בקצרה, כי יש לנו עוד 2 דקות, דקה קרה, אל תעשו תוכן שאתם לא תהיו מרוצים ממנו, אל תעלו אותו. תערכו אותו כמו שצריך. תנסו שכל תוכן שאתם יוצרים, שיהיה באיכות הכי טובה שיש. זאת אומרת, אם זה צילום המסך, שיהיה צילום המסך באיכות הכי טובה. אם זה מיקרופון, שיהיה מיקרופון עם איכות טובה, או לפחות תנסו לשנות אותו בסוני וגאס. אם זה, לא יודע, העריכה עצמה של הסרטון, זאת אומרת שלא יהיה ברזולוציה שהיא 6 על 9, מה שזה לא יהיה, כאילו, שלא יהיה משהו כזה, כשהוא אמור להיות על הבוקס שבדיוק אני עומד עליו. נגיד,
יש סרטונים שהם, נגיד יש שם את השחורים פה ופה. אז כאילו תלמדו לערוך טיפה יותר טוב. תלמדו גם, תלמדו טיפה את הקהל שלכם, את האמת. כדי לדעת מה אתם תעלו. כמו שאמרתי, לא נראה לי שיש למישהו בעיה לתת לכם קידום, אבל ברגע שאנחנו נותנים קידום, לא כל קידום יכול להצליח. יש קידומים שיכולים להגיע למצב שאנשים ייכנסו עליכם לערוץ, אתה מסריח, אתה ילד, אתה לא יודע לעשות סרטונים, לא קיבלת קידום. ואז יש כאלה שממש כאילו מבועלים מהתגובות האלה. ממש. תגובה ממש טובה, אור, למרות שאני לא כל כך רוצה לשתף את זה, אבל דוגמה ממש טובה זאת יעל. 1,001 אנשים, למרות שהקידום הזה עבד, 1,001 אנשים, היא לא יודעת מה היא עושה, היא סתם בחורה. אדן בייקר. היא לא יודעת מה היא עושה, היא לא יודעת לערוך, היא לא יודעת זה. אמנם היא השתפרה, אבל אנשים עדיין אומרים שכל הסרטונים שלה וכל הצלמים שלה, זה בגלל שהיא בחורה. והקידום שהיא קיבלה רק בגלל שהיא בחורה. בגלל שנהניתי לשחק איתה פעם.